עכשיו, מה עושים היום מפעלים ישראלים? כל הזמן מחשבים, עושים בלנס, את הרגע שבו יהיה רגע שבו יותר זול להביא רובוט במקום העובד, קצת לשפר את המשכורת של העובד שמפעיל 5 רובוטים, ולאט לאט יפוטרו אנשים שיוחלפו על ידי המכונות. לשם העולם צועד, אין דרך להתמודד עם זה. ואנחנו כרגע מחזיקים מתח מלאכותי למול זה, וכשזה יישבר כמו שקרה במגרש החנייה, כל שוק העבודה הישראלי עלול להתפרק לנו אם לא נעשה משהו קודם. זה תיאור שנשמע שאתה מקבל? לא. אוקיי. גופים שיזמו וולונטרית בחינה ראשונית של ההשלכות האפשריות, כמו הכלכלנית הראשית באוצר או בנק ישראל, ננזפו בחומרה. אמרו להם, מה זה עניינכם? מתי כלכלה היא נושא לכלכלנים? שר האוצר הוא לא אדם שצריך להיות כלכלן.